ישנם הבדלים בין יועץ קידום אתרים SEO לבין מקדם אתרים רגיל. מקדם אתרים עושה בעצם את כל הפעולות על האתר, on page, off page, קישורים, תכנים, מה שנקרא ככה בשפה עממית, וככה משלמים לו ריטיינר קבוע, הוא עובד, הוא נותן לנו דוח פעם בחודש. הסיבות להשתמש ביועץ קידום אתרים הן או כי משהו באמת מרגיש שלא עובד מספיק טוב, זאת אומרת, אני רואה שיש טראפיק, אני רואה שאני ממוקם בביטויים מסוימים, אבל אני לא מרגיש שאני מקבל מזה לידים, אני לא מרגיש שיש את ההחזר השקעה שלי טוב, אני רוצה מישהו שככה יבחן את העניין הזה. סיבה נוספת היא, אני עכשיו בונה אתר חדש, או שאני מעביר מאתר קודם לאתר החדש, ואני לא רוצה לאבד טראפיק, אז איך לעשות את זה נכון, או שאני בונה אתר חדש מאפס, ואני רוצה שהוא יעלה כמה שיותר מוכן, עם אופטימיזציה הכי נכונה למנוע חיפוש, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים שימצאו אותנו. אז איך נעשה את זה נכון, ונעלה את זה כבר ברמת הפיתוח של האתר, עם כמה שפחות פלסטרים אחרי זה. סיבה נוספת היא שיכול להיות שיש לנו בעיות טכניות שכנראה מקשות על הקידום, ואנחנו רוצים לשים את האצבע ולתעדף אותם, מה באמת חשוב, מה פחות חשוב, ובאמת אולי אפילו ברמת הפינצטה, מישהו שישלף לנו את האלמנטים האלה שהם הבעייתיים, והם מה שבעצם מקשים על מנועי החיפוש לדרג את האתר שלנו, בגלל באמת דברים שלפעמים שעה של עבודה יכולה לפתור. אז כדי לענות על השאלה אם אתם צריכים להשתמש בשירותיו של יועץ קידום אתרים או לא, הכנתי איזה מחשבון, פיצ'ר כזה נחמד באתר שלי, שפשוט צריכים לענות שם על כמה שאלות, ולפי זה אני אוכל להמליץ לכם האם שווה לכם להשתמש, וכדאי לכם להשתמש בשירותיו של יועץ קידום אתרים או שלא. אז בואו נראה איך מגיעים למחשבון הזה. אז נלך לגוגל ונקליד בשורת החיפוש ייעוץ קידום אתרים, יועץ קידום אתרים, SEO, יועץ SEO, לא משנה, אני בדרך כלל באחת התוצאות הראשונות. אם לא, תחפשו פשוט ליאור ישנו ייעוץ קידום אתרים. יופי, הגענו לעמוד שלי, האם אני צריך ייעוץ SEO, יש פה כפתור נחמד במחשבון, נקליק עליו, על הכיפק, וכאן נמלא כמובן את השם, ואם תוכלו לשים לי כתובת האתר, זה ייתן לי יותר אינסייט ואוכל לבדוק יותר לעומק את הצורך שלכם. מה התפקיד שלכם, זה יהיה נחמד אם תכתבו לי, ונקליק על הבא. אוקיי, כמה זמן האתר באוויר? יותר משנה? פחות משנה? ממש חדש? מה הטראפיק האורגני הממוצע שלכם לאתר ב6 חודשים האחרונים? האם הוא ירד, עלה? איזה עוד סוגי שיווק יש לעסק בשנה האחרונה? אז זה ממש ממש יכול לעזור ככה למקד את ההמלצה שלי על ייעוץ, ואם כמובן יש משהו נוסף שתרצו לציין, אז אני לא בטוחה, אינני בטוחה כי האתר מקבל את מלוא הטראפיק הפוטנציאלי ואיננו ממיר מספיק. אשמח לבדיקתך. אוקיי, על הכיפק. אז יופי, עכשיו אנחנו רק נמלא את המייל שלנו, כדי שאני אוכל להעביר אליכם את התשובה שלי. אם בא לכם גם להוסיף את מספר הטלפון שלכם, אז אתם מוזמנים. נסכים כמובן לבדיקתי, נלחץ לשליחה, וזהו, עכשיו מתקבלת הודעה ירוקה ונחמדה, שתקבלו את התשובה שלי בקרוב.